התכלס, עכשיו אתה רואה סרט, המוח שלך מקרינים לו תמונות, בסדר? עכשיו, תחשוב שהסרט הזה יש לנו, אפשר לעשות מיליון סרטים כאלה, שונים. 100 מיליון, אין סוף, צורות. עכשיו, תחשוב שכל הסרטים מוקרנים בו זמנית, ואתה נמצא באחד מהם. אז למה הוא נמצא בשנייה? הוא לא נמצא דווקא פה, הוא נמצא גם שם. הוא נמצא גם פה. אבל זה הוא חווה בצורה ממשית. הוא היה לא להשכן. אתה נמצא גם פה, לא. אתה נמצא גם פה, וגם בסרט אחר, וגם בסרט. יש אותך בכל הסרטים. בכל סרט יש... זה מציאותי כמו פה? כן. לא מתחבר. אז למה הוא מרגיש רק את הפעם? אני אמרתי שאתה מתחבר לזה. אוקיי. למה בעיניים הוא רואה את זה ולא את האחרים? הוא גם רואה את האחרים, באחרים הוא רואה את האחרים. פה הוא רואה את פה. אבל אוקיי, זה משהו שנשמע קצת רעיוני ולא באופן ממשי. הוא מדבר איתך בדיוק לא מוחשי. הבנתי, חכה. אנחנו עוד לא ידענו איך לחוות את זה. אבל לו יצויה שהיית חווה, שהיית במו עיניך עכשיו יכול לראות את כל הסרטים רציים, זאת אומרת, מה זה משנה אם אני עכשיו בסרט הזה או בסרט הזה או בסרט הזה? בכל מקרה אני נמצא בכולם. זה אנחנו מסכימים? לא יצויר שהיית עכשיו בעיניך יכול להקרין איזה סרט שאתה רוצה במוח של עצמך. אתה לוחץ, עברת סרט, לוחץ, עברת סרט. מה שאתה רוצה תקרין. ואתה רואה במו עיניך את הסרטים, אתה במו עיניך חווה שיש לך את כל האופציות, שאתה עכשיו נמצא בכל הצורות. אבל באופן מוחשי הוא תמיד יהיה במקום אחד? לא. לא יצויר שאתה באופן מוחשי יכול להיות איפה שאתה רוצה. באופן מוחשי? מוחשי, מוחשי, יותר ממוחשי. אבל הוא יכול להיות באופן מוחשי באותו זמן מסוים. מוחשי כמו פה, בסדר? מה זה מוחשי? מוחשי כמו פה. מה זה מוחשי? אולי פה זה גם דמיון. אבל כמו פה. אני בא למסעדה, אני רואה את הפרט, אני בוחר מה שאני מתאים לי. אני לא יכול לדמיין שאני לוקח את הכל. אני מסכים, בסדר, חכה. כי זה שקר, איך אני אדמיין? אבל אני לא אוכל את זה, אני אוכל משהו אחד. איך אני יכול לדמיין שאני בים ואני פה? אבל אם היית יודע שעכשיו אתה בים, יודע, בטוח שעכשיו אתה בים. ובטוח שעכשיו מישהו... אם הייתי יודע... אם היית סגור על זה. זה ממש אחר. לא. יפה. זה היה ממש כמו... כמו שאתה יודע שהנה שולחן, אתה יודע שאתה בים. אותו יודע. אז זה היה... אם הייתי... אז קודם כל, לו יצויה שהיית יודע, הייתה חוויה אחרת. עד כאן הסכמנו? כן. זה, הבנו את זה? עכשיו השאלה נשאלת היא זה, איך אני יכול לדעת את זה? איך אתה אומר לי שאני עכשיו בים? איך אני יכול לדעת שאני בים? לא להאמין, לדעת. תשובה, אם אתה תזכך, מה אני בעצם טוען? אני בעצם טוען שאתה, שתפיסת המציאות שלך שגויה. זה בעצם מה שאני טוען. אני אומר, אתה יודע, אתה בטוח שאתה לא פה, שאתה לא שם, אבל אתה שם. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל אני לא נמצא שם. אני טוען שתפיסת המציאות שלך שגויה, שאתה מפספס משהו בתפיסה. אתה כמו עיוור, שרואה רק צבע אחד. אבל יש 100 צבעים, הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רואה רק צבע אחד, אני אפילו לא יודע מה זה לראות. כי הוא באנלוגיה, לא רק שהוא לא רואה את היקומים המקבילים, הוא גם אומר, אני גם לא יודע מה זה בכלל, איך אתה בכלל אומר לי שיש דבר, איך בכלל יש אופציה ליקומים מקבילים? יש רק את זה, וזהו. אוקיי, ואני טועה, ואני טועה. אני קושר הרבה דברים. לא. תקשיב, תקשיב. זה לא כזה משנה, באמת יש את כל האופציות, ואני גם חי את כל האופציות, אבל מה שעכשיו במצב הנוכחי הוא לא כזה נורא. לא שהוא לא נורא. תתרכז, תתרכז. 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 יש שני צדדים למטבע. צד אחד אומר שאתה תמיד תחווה שלמות. למה תמיד תחווה שלמות? כי לא יכול להיות חסר לך שום דבר, כי יש לך את כל הצורות. מצד אחד, לא שאתה מתפשר, מצד אחד יש לך הכל. כל מה שרצית יש לך, וגם כל מה שלא רצית יש לך, וכל מה שאתה לא רוצה שיקרה לך, יש לך הכל. בו זמנית, יש עוד פרספקטיבה שברמה מסוימת אתה חווה שאתה פה, ופה אתה יכול לרצות, לשאוף, להתקדם, מה שאתה רוצה, ואתה מחליט האם אתה רוצה להיות פה, בהבנה שיש לך את הכל, באנלוגיה, בהבנה שאתה אלוהים, או להיות בהבנה שאתה בן אדם. אתה יכול לבחור האם אני רוצה להיות אלוהים לפני הבריאה, שהכל אחד ואין אצלי הבדל בין פה לשם, או שאני רוצה להיות אחרי הבריאה, נגיד יש הבדל מפה לשם. עכשיו, מה שאתה רוצה? יפה. עכשיו, מה שאתה רוצה? עכשיו, השאלה היא זה איך לחוות את זה. ואני טוען, ואני אגיד לך משהו, גם אני, לא סיפרו לי על זה, אם אתה תחפש בספרים, אתה לא תמצא שזה כתוב באיזה ספר. זה לא משהו ששמעתי אותו ממישהו ואמרתי, או, איזה רע מעניין, בוא נמכור אותו. לא, זה הבנה שהבנתי בסוף. כאילו, אתה עובר זיכוך פנימי, אתה אומר את האמת תמיד, כמו לדוגמה, אתה לא אומר זה לא קיים, אתה אומר, אני לא חווה שזה קיים כרגע. בדוגמה שדיברנו אתמול, אל תגיד,
זה לא קיים. תגיד, כרגע אני לא חווה שזה קיים. צמצם את זה אליך. על מה לא להגיד? על כל דבר, על כל דבר. תגיד, אני לא מבין. אל תגיד, אי אפשר להבין. אל תגיד, זה לא טוב. תגיד, אני חושב שזה לא טוב. הזיכוך הזה יחזיר אותך למצב ההתחלתי שלך, ואז אתה תצא מהקיבעון שאומר רק זה, ואתה תחזור אחורה ותראה את כל האופציות. ואז איפה שתרצה תהיה. תרצה להישאר שם, תשאר שם. תרצה להיכנס לאופציה מסוימת, תכנס. זאת אומרת, להיות פתוח לאמיתי, פתוח לאפשרויות. מזוכח, מזוכח. מזוכח זה טהור. מה שאתה רוצה. הכוונה היא דיר בלק לשקר את עצמך. אלא אם כן בא לך וזה גם בסדר. למה זה בסדר? למה לא? כי אז אתה לא תגיע ל... אז לא תגיע, מה רע בזה? את הנושא הספציפי הזה הבנו? עוד לא. אז תשאלי, מה השאלה? כן. אני לא מצליחה לחוות את מה שאתה אומר, לפני החוויה של לחיות ביקומים, שפה הוא נותן דוגמה... וכמובן, שיש פרקים שלמים בספר על זה ספציפי. כן. איזה ספר? בספר הכחול. שהוא נותן דוגמה על בת זוג. הוא אומר, יש לה הרבה מאפיינים, ואני לא מצליח למצוא מישהי עם כל כך הרבה מאפיינים. לא משנה מה הוא יותר. אני אומר לו שהכל קיים, בו זמנית. לא אכפת לי מה השאלה שלה בדיוק. אני מתקדמת, ואומרת, הכל קיים בו זמנית. אבל בחוויה שלי... אני קיים באופציה אחת, ולא ב... ואז אני אומרת, אתה יודעת מה? אם הכל קיים, ופה את עם כל הנתונים הכי טובים, ופה את עם כל הנתונים הכי רעים, והכל את חובה, אז למה להתאמץ? נכון, למה להתאמץ? גם אני בעד לא להתאמץ. את רוצה להתאמץ? תתאמצי. את באת לפה, כי את לא רוצה להתאמץ. זאת אומרת, אני כבר להתאמץ, שחרר אותי מהמובץ. אני מסברתי לך, איך לא להתאמץ? איך לא להתאמצים? אבל יש שאתה מבין שיש לך הכל, וגם אחרי שתשיג, עדיין לא יהיה לך. עדיין לא יהיה לך, אם כאילו תהיה מקו שמחשבת. גם מצד אחד, יש לך עכשיו את כל מה שאתה רוצה, גם מצד שני, אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. אתה מבין, כי מצד אחד אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. יש את שניהם, כי יש שיקום, שלא משנה מה אתה עושה, נשאר. תביני, נגיד יש עכשיו... יש שיקום שומעת, תמשיך. אז מה כדאי לך לרצות, כן? דוגמה, דוגמה, חכה. עכשיו אני נגיד שותה כוס מים, בסדר? נגיד דוגמה. מה השתנה? מה השתנה בעצם? עכשיו כאילו הגוף היה קודם במצב אחד, עכשיו הוא במצב אחר. כן. אבל אם אתה מבין בוודאות שהמצב הקודם עדיין קיים. כי למה אתה רצית לשנות? כי אמרת, אני רוצה לעבור מהצורה הזאת לצורה הזאת. אבל אם אתה בטוח ב-100% שגם אחרי שאתה שותה, עדיין אתה נשאר צמא. ובו זמנית אתה גם יודע שגם לפני שעכשיו שאתה צמא, אתה כבר לא צמא. אתה יודע את זה, אתה מבין את זה. אז למה אתה שותה בכל זאת? שאלה קשה. תשובה. בוא נגיד לך תשובה. אתה שואל למה אני שותה, נכון? זה מנקודת המבט שלך שאתה חווה שקודם לא שתיתי ועכשיו שתיתי. אני טוען שכל הזמן אני אומר את מה שאני אומר עכשיו, וכל הזמן אני באמצע לשתות, וכל הזמן אני באמצע לפני לשתות. אתה לא רואה את זה. עכשיו, כמו שאמרתי לך פעם, אם אתה מבין שאתה גם יושב, גם עומד, גם זה, גם זה, אז אתה לא שואל למה אני עושה, כי אתה עושה את הכל. אתה אומר, לא, אבל אני ראיתי, אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל קודם ראיתי אותך שותה, עכשיו אתה לא שותה. אני מבין שאתה רואה אחד. מה אתה רואה? אתה אומר שזה שלפני זה שם? אני רואה את כל האופציות בו זמנית. מבחינתי, עכשיו קיים כל האופציות, ולא היה שינוי בין האופציות. שום דבר לא השתנה אף פעם. אתה טוען שאין זמן בעצם, לא? אני לא יודע זמן, מה קשור זמן. אנחנו פשוט לא רואים את זה שלא שתית. את עכשיו, את רואה פריאד, את רואה פריאד. את רואה את זה, הוא לא מבדיל. אני גם רואה את ההבדל, רק אני לא מבדיל בין ההבדל, אין הבדל. עכשיו אני אסביר לכם משהו. אתה לא שם לב שאתה שותה? לא הבנתי. אני שם לב, אני שם לב, אבל אני יודע שתוך כדי שאני שותה אני גם רוקד, אני גם לא שותה. אז למה אתה בכל זאת שותה? אני לא בכל זאת שותה. אני לא מנסה לשתות. אני תמיד שותה מים ותמיד לא שותה. בו זמנית תמיד. למה אתה גם שותה? אתה מחליט גם לשתות. אתה לא מבין, עוד פעם. יש את כל האפשרויות. לא, אתה אומר שזה בלתי נמנע שאתה תשתה? דוגמה, אני כרגע יושב, אני כרגע יושב. אתה יכול לשאול למה אתה לא עומד? למה אתה לא קופץ? אתה עומד שאתה עומד. תשובה, תשובה. אני כרגע, אתה רואה אותי? אני יושב, עומד, מה שאתה רוצה. קופץ. למה אני רואה, רק את הדברים שאני רואה, אני רואה. לי אין את השאלה הזאת, למה? כי מבחינתי אתה כרגע רואה אותי, יושב, עומד הכל. אז אתה חווה את עצמך גם בכל המצבים? כן. עכשיו אם אתה חושב על זה, למה לא? אני שואל. כן, אם אתה חושב שאתה משהו ממשי, קשה לך להבין, רגע, אז מה, אני גם עוד משהו?
אבל אם אתה מבין שאתה אופציה, אז כאופציה יש את כל האופציות. תלוי באיזה שלב אתה נמצא בהתפתחות שלך. כאילו, אם אתה אומר, אני נמצא אחרי הפעולה, אחרי שהפוטנציאל מומש, אם בן אדם אומר, אני נמצא אחרי בריאת העולם, אחרי שהפוטנציאל מומש, אז רק פוטנציאל אחד מומש. אז אין את השאר. אבל אם אתה אומר, לא, אני נמצא לפני. אני עוד בשלב של האופציה. אז רגע שנייה, אז כשאתה בשלב של האופציה, אז הכל קיים. אם אתה אופציונלי, אז כל האופציות קיימות בו זמנית במקביל לך. כאילו כשאתה פוטנציאל, אתה לא יכול להגיד, יש את הפוטנציאל הזה, זה לא פוטנציאל אחר, כי ברמת הפוטנציאל כל האופציות קיימות. כל שכן, אם אתה הולך עוד צעד אחד אחורה לפני הפוטנציאל, אם אתה הולך לאחד, שעוד אתה לפני הפוטנציאל, אז בכלל מה יש לך לשאול? אין מה. בחוויה שלי... רגע, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו, כי את השאלה שלך, אתה הזכיר, אני רוצה להוסיף משהו. שימו לב, מה מהות מה שאני אמרתי עכשיו? שאפשרי המציאות נכלל במחויב המציאות. מה זאת אומרת? לשבת זה אפשרי, לעמוד זה אפשרי. נכון? לשבת זה אפשרי. למה זה אפשרי? כי אפשר לא לשבת. לעמוד זה אפשרי, כי אפשר לא לעמוד. אוקיי? עכשיו סתכלו. מה, זאת אומרת, לשבת זה אפשרי המציאות, ולעמוד זה מחויב המציאות. ואפשרי. מה מחויב המציאות? שתהיה מציאות. כאילו, גם אם אני אעמוד תהיה מציאות, וגם אני אשב תהיה מציאות. איך שאנחנו שומעים את זה, יש מציאות. זאת אומרת, יש לנו מחויב המציאות, יש לנו אפשרי המציאות. עכשיו, אתה אומר, תראה, המציאות מחויב שתהיה קיימת. אבל יש לנו אפשרי המציאות. יש לנו אחדות שהיא מחויבת, ויש לנו נפרדות שהיא משתנה. זה מה שהבן אדם אומר. אבל אם אתה מבין, הבנו? האחדות זה המחויב, המציאות קיימת זה אחד, אבל בתוכו מתחלפות צורות, אבל אם אתה מבין, אם אתה באמת מבין, לא רק בספר, אם אתה באמת מבין שאין הבדל בין אפשרי למחויב, כל האפשרות הן מחויבות. זה אומר שהאפשרות לעמוד היא מחויבת, דהיינו, אתה תמיד עומד ללא שינוי. אבל, גם לשבת זה מחויב, אתה תמיד יושב ללא שינוי. עכשיו אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שאני גם תמיד עומד וגם תמיד יושב. הרי כל המהות של עומד זה לא יושב, וכל המהות של יושב זה לא עומד. ולא רק זה, אם תגיד שאני כל הזמן עומד, אז גם אין משמעות לעומד. לא יכול להיות שאני כל הזמן עומד. כי אם זה כל הזמן עומד, אז כבר אין דבר כזה עומד. אז זה לא יכול להיות כל הזמן עומד. כי אתה אומר, לא יכול להיות שהצורה היא כמו המהות שלה. אף על פי כן. אתה גם עכשיו באותו זמן שופך את הכוס, את המים על הראש שלך? יש לך דמיון, דמיין, יש לך. לא רק על הראש שלי, גם על הראש שלך. יש, דמיין את כל הפריימים, דמיין את כל האופציות, לא רק תמיד שופך, כי שופך זה כבר תהליך. דמיין מישהו שמרים כוס, עוד פריים, את כל הצורות, כל הזמן. אז מה זה בעצם? אני לא אבן שכוס. רגע, שנייה, אבל ההבנה הזאת, אני נגיד, מתי הבנתי אותה? רק אחרי שהבנתי, שאין הבדל בין האפשרי למחויב. שמה שאתה בטוח שהוא אפשרי, הוא מחויב. אבל מה ש... אבל אין לי... ולגם קם הבוקר, כל מה שהוא רואה, בעיניו זה, יש דבר אחד שמחויב, שזה המציאות תהיה קיימת, כל השאר זה אפשרי. וכשאני אומר המציאות תהיה קיימת, זה לא דווקא כדור הארץ, בוא נניח שנשמיד, ישאר משהו, בסדר? זה הכוונה, המציאות חייבת להיות קיימת. כל השאר זה אפשרי. יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. זה ההיגיון, יש לנו אחדות, שבו ככל רציף. רגע, שמידי אמר שהמציאות מחויבת. מה, כבר עניתי, אמרתי, תשמיד, ישאר משהו, המשהו הזה הוא מחויב. עכשיו, תנסה להבין. עכשיו, בו זמנים, בן אדם הולך ברחוב, הוא בטוח ששום דבר לא מחויב. כי כל דבר, שום דבר לא חייב להישאר ככה, כפי משהו. זאת אומרת, אתה חושב שהכל יכול להסתובב בשנייה, שום דבר לא בטוח יישאר. אתה חושב? כן. אז מה, למה את מזכירה אותה סתם? בוא נתקדם. אז אתה מתכוון שאתה הולך ברחוב, ואתה לא בטוח שהכל יישאר קבוע? הכל יכול לקרות? כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, אתה גם יכול לחשוב שהוא יכול להשתנות. שיכול לקרות. כל דבר שאתה יכול לדמיין, יכול לקרות. נכון, נכון. שום דבר לא חייב להישאר רציף. כל דבר הוא בר שינוי, כל דבר יכול להשתנות. אז איך אתה, מתי זה משתנה? לפי איזה חוקיות? רגע, רגע, אתה כל פעם חוקר. לא, וגם אחורה, מה אתה רוצה? גם אחורה? גם אחורה? מה אחורה? עכשיו ישבת פה שעה ודיברת. היו מול אפשרויות, וזה המחויב שתעשה את כל התנועות האלה. לא הבנת. קח את כל מה שקרה בשעה האחרונה, חלק אותו לפריימים. כל אחד מהפריימים האלה קיים לנצח. כאילו, תחשוב שעכשיו אנחנו עושים תמונה של כל המציאות, קרו מלא דברים במציאות, נכון?
עכשיו תחשוב, עשינו עוד תמונה של כל המציאות. זה קיים תמיד, וזה קיים תמיד, וזה קיים תמיד, וכל האפשרויות קיימות תמיד. כל האפשרויות הן לא שונות מהמחויב. כל האפשרויות... זה לא הופך אותם למחויב? מה? זה לא הופך אותם למחויב? לא הבנתי מה אמרת. עצם ההתרחשות שלהם. כן. מה זאת אומרת ההתרחשות שלהם? בפשיטות, בפשיטות. בפשיטות, ישבת פה שעה ודיברת. עכשיו שאנחנו מסתכלים... אני לא, את לא מבינה מה אני תיקנת אותו. דיברת זה כבר תהליך, ישבת שעה ודיברת זה תהליך. אני אומר לך, ברמת הפריים הכל קיים תמיד. כל הפיקסלים, כאילו ככה, רק כל פיקסל... אתה אומר שהפריים הוא נצחי. כן, לא משתנה לעולם. אם הוא משתנה... רק לא משתנה, אני גם אקצין לכם את זה יותר. לא רק שאני נמצא פה עכשיו עם שתי ידיים, והייתי פה תמיד ככה וזה, אלא גם פה, וגם פה, וגם פה. אז מה שאני כל, אומר... בכל מרחב המקום. זה כבר מחויב. מה? אז זה כבר מחויב, אם זה נצחי. כן, אבל זה לא יכול להיות שצורה תהיה מחויבת. כי אם היא מחויבת ויש רק אותה, אם יש... מה הפירוש מחויב שיש רק אותו? שנייה, שנייה. אם זה מחויב שהוא יהיה קיים, אז הוא כבר לא צורה. כי צורה זה תמיד ביחס למשהו. כי כל המשמעות של היד שלי פה, זה ביחס לזה שהיא יכולה לא להיות פה. אז מה שהדברת קודם, שמעת במינוך מחויב לגבי המציאות... מחויב המציאות פירושו דבר שלא יכול לא להיות קיים. לא, אבל שאתה עושה את זה לגבי המציאות. כן. אז זה אמר אז שהמציאות היא דבר ראשון. נכון, ההוויה הראשונה. בן אדם בטוח שיש הבדל בין המחויב לאפשרי. ואין הבדל. אז למה אנחנו רואים באופן מוחשי מה שאנחנו רואים? בקיצור, אתה בו זמנית רואה את זה וגם רואה משהו אחר, ויש יקום שאתה מבין אותי ויש יקום שאתה לא מבין אותי. למה אני רואה רק מה שאני רואה? כולם ככה כמעט, כולם. לא? הרוב. ביקום פה כולם רואים משהו אחד, ביקום מקביל בדיוק עכשיו אתה יושב ואומר, אה נכון, גם אני רואה שיש איזה. ביקום אחר יותר מפותחים? לא, זו צורה שונה, לא מפותחים, אין בזה מפותחים עולה. עכשיו בואו נעבור לכם למשהו נוסף, תתבוננו. בהנחה שמה שאני אומר זה נכון, אם מה שאני אומר זה נכון, זה גם משנה את המשמעות של סיבתיות והקראיות. נגיד הרב אומר, אם אני אשפוך דיו, איך יצא ספר? לא יכול להיות. מה, שפכתי דיו יצא ספר? בעולם שלנו סיבה תוצאה, שופכים דיו, לא יצא ספר. אבל אם אתה מבין שכל הצורות קיימות כל הזמן, וכל מה שאתה רואה, זה רק רצף הקראי, מתוך אין סוף אופציות. קראנו את זה גם בספר, יש אין סוף אופציות בכל מקום, בכל זמן. נכון. ואתה רואה רק רצף מסוים, אז אתה אומר, זה הגיוני לי. כי הגיוני לי שאם הקלידים יוצא ספר, יש מקום אחר, שבו ששופרים יוצא ספר. לא. למה בכלל יש רצף? מה? בחוויה שלך, שאתה בצמצום, אתה חווה רצף כלשהו. גם חוויית הרצף, גם היא אופציה. מה, יש מקום אחר שזה הכל יותר פשוט, שופכים דיו יוצא ספר? לא, יש מקום אחר שבו זה יותר מסובך. שאם שופכים דיו יוצא ספר, ואם הקלידים לא יוצא, זה יותר מסובך. שזה משהו הרבה יותר קשור באיזשהו קסם כזה. לא, לא, זה קסם בעיניך, כי אתה לא רגיל לזה. אבל אם אתה... כל מה שאני בא להגיד שכל החוקיות... רגע, שנייה, כל מה שאני בא להגיד שכל החוקיות...